יכול להיות, כי אלירז לא יכול להיהרג. אלירז, יש הסכם ביני לבין אלוהים, לא כתוב שהוא לא לוקח לי אף אחד מהילדים שלי. יש הסכם כזה. יש הסכם. זה לא יכול להיות שאני קוברת בן, זה לא יכול להיות. נעי קולך מדחי. ואלייך מדמעה. כי יש זכר לפעולתך. באותו רגע, אם היה מישהו לוקח אותי מפה, מבריח אותי למקום אחר, לא להיות בסרט הזה. אני מכירה את הסרט. הקצין מצבא ההגנה לישראל, רב סרן אלירז אליהו, בן אליעזר זכרו לברכה ומרים, שתיבדל לחיים ארוכים וטובים, למשפחת פרץ. כל האופטימיות הזאת שהייתה ברעיון, כל ה... אני מרגיש שכאילו אלוהים אמר טוב, אז הוא אומר שהוא חזק, הוא אומר שהוא מתגבר, והוא זה. טוב, נאמין אותו בעוד מבחן. עכשיו נראה מה תגיד. כאילו הוא הכניס סיכה לתוך הלב וככה, ודקר בדיוק במקום הכי כואב. אבל הכי כואב. אנחנו נמשיך לתת ולתרום, גם אם אני צריך לתת עוד דם, אני אתן. ואני יודע שכמה שזה קשה לי, אני אומר לך, זה, כי זה, זה אהבה שאינה תלויה בדבר. אני לא הולך במילואים להיות שקמיסט. זה לא יקרה. וגם אביחי, זה לא יקרה. אנחנו לוחמים. היום אנחנו מרימים ראש, אנחנו ממשיכים, כי השמש שזרחה היום לא תשקע לעולם, תמשיך לזרוח ולזרוח ולעלות. השמש שלך אלירז לא תשקע לעולם, היא תזרח עלינו, על עם ישראל.